חתן וכלה, הורים יקרים, משפחה יקרה, בשעה טובה ומוצלחת. בשמי, בשם הרבנות בראשון לציון, בשם ההורים המאושרים, הסבים והסבתות וכל מי שבא לפה, אנחנו נאחל לכם שתזכו לבנות בית שישרור על ידי אהבה ואחווה, שלום ורעות. קהל יקר, מחיאות כפיים לא שמענו בכלל כשנכנסו. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. תשתה. תיתן לאמא של הכלה. לא בשבילך, את שתית פעם בחיים, תתני לבת שלך. אני אדאג לך אחר כך לשתות. זאת כלתך? זאת כלתי. יפה מאוד. תן לי את הטבעת. נכון. אז יפה מאוד, היא אצלי, תחזיק אותה טוב. כלה אצבע כמו תלמידה בבית ספר. תתקרב בבקשה לפה. תגיד לשנינו, הרי אתם עדיי. הרי אתם עדיי. הרי את מקודשת לי כטבעת זו, כדעת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. עוד ישמע בהר יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. העלית ירושלים על ראש שמחתי. חתן, אתה איתנו? בטוח. מצא אישה, מצא טוב ואפק רצון מאדוני. ראה חיים עם האישה אשר אהבת. ניתן אדוני את האישה באה אל ביתך כרחל וכלאה, אשר בנותם ועשו חיל. בשלישי בשבת 12 יום לחודש אלול, שהוא חודש הרחמים והסליחות, שנת 5700 למניין שם כאן צומת כאן לא תיכונן ותיבונן. שנינו עדים אמת. איך החתן המפואר מאיר מאור בן יעקב אמר לה לכלה שפירתה מרת ענבל בת בן ציון, הביא לנתו כדת משה וישראל, וענה מרת ושמיה אפלח נשום וקושתה. כלה יקרה, מה שהוא רשם באמת מכל הלב זה מה שהוא החל. קהל יקר, מה שהוא החל זה בנים ובנות ובית חם ואהוב ושלם. אין בית חם ואהוב ושלם ללא בנים ובנות. תעשי את החשבון של בן ובת וכל הטוב ומזל טוב, ואז תדעי בדיוק מה שהוא רשם באלפים ובמאות אלפים. אתה מתחייב על כל מה שהקראתי? מתחייב. גם כל מה שלא הספקתי להקריא וחתמת וקיבלת עליך? מתחייב. אין לך ברירה. וגם נשמע שבוע חמורה בתקיעת כף על דת המקום ברוך הוא, והכל שריר ובריר ואמת ויציב ונכון וקיים. שני העדים לחתונה זה שמעון מלכה ואני. בבקשה תחזיק את הכתובה, תמסור אותה לכלתך, תגלה הרי זו כתובתך. הרי זו כתובתך. כבצלמו. תחזיקי לבד הייתה כתובה. נכון שאת רצית להתחתן כלה? 7 ברכות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני
אבל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקן בזרע דעד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל עקרה בקיבוץ בני עד חברה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמח תשמח רעים האומים כשמח חצרך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון בשמחה חתן וכלה. גילה רינה דיצב חדווה ואחווה שלום ורעות מרב נשמה והרעות אף חוצות ירושלים כולם כל ששון כל חתן וכל כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל מצלות חתנים חופותם לערים משתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח את החתן עם הכלה ומצליח ביניהם. שתי עוד טיפה תשקה את אשתך אותו הדבר. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. את עולה כמו שמש היושבת מעליי ורושמת בקרניה את יומי. את קרובה כמו גשם על ראשי ועל פניי והמים שבפי לטעמי. את ואני את ואני כן כמו ברק ורעם עד קצרי הים. את ואני כן זה נשמע חזק יותר מן העולם. שנינו יום ולילה סובבים ללא לאות זה מזה באים וזה אל זה שבים. מוציקי הקשת עוד נקשור ענן בחוט ונאמר לו שמע ראי ימים טובים. את ואני את ואני כן כמו ברק ורעם עד קצווי הים. את ואני כן זה נשמע חזק